קורה? כל אחד ניגש ובלי לפתוח לוקח קפסולה. מי יצא מספר 1? אתם זום. מי יצא מספר 2? יאללה, תתחילו לזהות. כל אחד בעצם לוקח שתי דגלים. יש לכם אפשרות של סמאפור או מורס. סמאפור, העיקרון הוא כזה, בגדול שתבינו, זה בנוי על זה שאם אני רוצה א', אז הצד שמאל צמוד, א', ב', ג', אני גומר את המסלול, אז זה עובר אחד, ואז עוד פעם.